שלום. אציג את עצמי בשלוש מילים. אני פעיל רשת, פעיל ברשת הישראלית יותר מ-10 שנים, חבר הקיבוץ העירוני תמוז בבית שמש, ניהלתי את אתר שתיל במשך 6 ומשהו שנים. מה שאני הולך לדבר עליו זה לא על זה. זאת אומרת, זה לא על הדף הזה שאתם רגילים להשתמש בו ושהוא דף הבית שלכם. מה שאני הולך לדבר עליו זה על מה שנמצא מתחת. זה על התשתית שמאפשרת את הדבר הזה ועוד הרבה הרבה דברים אחרים. כי הטענה שלי היא שהכוח של גוגל נמצא בברזלים, מה שאנחנו קוראים אנשי המחשבים בברזלים ובתוכנה, ולא בדברים היפים שאנחנו רואים בחוץ. אתמול בשעה 15:07 פרסמתי בבלוג שלי את הפוסט הזה, את ההזמנה. בשעה 16:26 כבר אם הקלדתי מילת משפט ייחודי מתוך הפוסט הזה, זה כבר הופיע. בלוג נידח בשפה נידחת, תוך 40 דקות זמין לתוצאות החיפוש. דבר שהוא די מטורף. אז איך גוגל עושים את זה? יש להם תוכנות שסורקות את האינטרנט, ואז מאחסנות את המידע, מוסיפות את זה לטבלאות, שאנחנו עוד נדבר על הטבלאות, והופכות את זה, את המידע הזה, לזמין לחיפוש. את כל זה הוא עשה בתוך 40 דקות, זמין לחיפוש בכל העולם. אז מה מאפשר לגוגל לעשות את הדברים האלה? נכון לאפריל 2008 לגוגל יש 36 מרכזי מידע. כל מרכז מידע חדש עולה בערך $600 מיליון להקים אותו. מרכז מידע כזה של גוגל נמצא על שטח אדמה גדול ומרוחק כדי לאפשר פרטיות וסודיות. צריכה להיות אספקה של הרבה הרבה חשמל. וכדאי מאוד שזה יהיה קרוב לנהר או לאגם כדי שיהיה אפשר לקרר את כל המחשבים וכל המערכות. בכל דאטה סנטר כזה יש עשרות אלפי מחשבים, עד עשרות אלפי מחשבים. עכשיו כשאנחנו חושבים על המחשבים שלנו, אז המחשבים שלנו מתקלקלים כל הזמן, ולמעשה גוגל בעצם לוקחים בחשבון שהמחשבים האלה מתקלקלים. עכשיו, כמה המחשבים האלה מתקלקלים? זאת אומרת, כמה הם מתקלקלים? אז בשנה אחת, בשנה הראשונה של דאטה סנטר, התקלקלו אלפי מחשבים, אלפי הרד דיסקים, מערכת החשמל תתקלקל לפחות פעם אחת, מה שיגרום להפסקת פעולה של 500 עד 1,000 מחשבים לפחות ל-6 שעות. 20 ארונות מחשבים כאלה התקלקלו, מה שיגרום ל-40 עד 80 מחשבים להיעלם מהרשת, וחלקים שלמים של הדאטה סנטרז האלה יידרשו לחיווט מחדש. עכשיו השאלה היא, האם גוגל היה מגיע למצב שהוא נמצא היום, אם המידע היה נעלם ככה באופן רנדומלי מכל מיני מקומות? האם הייתם מוכנים שהאימייל שלכם, לבסס את האימייל שלכם או את המסמכים שלכם, או לקרוא את החדשות או את ה-RSS feed שלכם, או לא משנה מה, ממקום שכל הזמן המידע פתאום שהמידע הזה יכול להיעלם? והתשובה היא לא. וגוגל לקחו את זה בחשבון. זאת אומרת, הם בנו מערכת שתהיה כמה שיותר חסינה לבעיות. ומכיוון שהם יודעים שמחשבים מתקלקלים, הם יצרו לעצמה מערכת תוכנה שמתקנת את עצמה באופן אוטומטי. זאת אומרת שאם אחד המחשבים האלה מפסיק לפעול, הוא מודיע למערכת ומיד מחשבים אחרים לוקחים את הפעולות האלה ומשתמשים במידע שלו. לא רק זה, המחשבים האלה מיוצרים במיוחד עבור גוגל. הם לא קונים את זה בשום מקום, הם לא קונים את זה בשום חנות. אינטל מייצרים את המחשבים האלה במיוחד בשביל גוגל.
וכל מה שצריך לעשות בשביל להפעיל מחשב כזה, בשביל להשמיש אותו, זה להוציא אחד ולהכניס אחד. אני לא יודע כמה אתם מתעסקים בהתקנת תוכנה ובכל מיני קונפיגורציות של המחשב וכל מיני דברים כאלה. גוגל ביטלו את הדבר הזה. אין, לא מתעסקים בקונפיגורציה של מחשב. עושים את זה פעם אחת, למחשב הזה יש תפקיד, ברגע שדוחפים את זה פנימה, המחשב מזדהה, מסתנחרן עם כל המערכת ומתחיל לעבוד. אף אחד לא צריך להתחבר אליו עם מקלדת ולהתחיל להגיד לו, אתה תעשה זה, אתה IP כזה, אתה שייך לרשת כזה, שום דבר. עכשיו, לא רק זה. למחשב הזה, שמיוצר במיוחד עבור גוגל, יש לו גם כן מערכת הפעלה שהיא ייחודית של גוגל, שגוגל כתבו אותה. ולא רק זה, אלא הם גם כן כתבו את המערכת לניהול הדאטאבייס שלהם, ניהול הטבלאות, גם כן משל עצמם. כל זה הם כתבו בשביל עצמם, בשביל לוודא שהמערכות האלה יעבדו תמיד ויעבדו מהר. אתם מתחילים להבין, לקבל איזשהו מושג של הסדר גודל, של הכוח שיש פה, של העוצמה שיש פה. אם נניח אנחנו חושבים, תחשבו על טבלת אקסל, כן? טבלת אקסל או מסמך וורד או משהו כזה, שאתם כותבים משהו ואתם שומרים, אוקיי? ואז אתם שומרים עוד פעם, ואתם שומרים עוד פעם, ואתם שומרים עוד פעם, ואז פתאום הדבר הזה, הקובץ הזה נעלם. אתם מורטים את שערותיכם אם יש לכם, או עושים משהו, או הולכים למישהו שמבין במחשבים לעשות זה. לגוגל לא. אצל גוגל כל כתיבה בטבלה, תחשבו על טבלת אקסל, כל כתיבה בטבלה נשמרת הפקודה. זאת אומרת, יש איזשהו קובץ שבו כתוב, לקובץ הזה והזה, הנתון הזה והזה נשמר במקום כזה וכזה. הקובץ לוג הזה, הקובץ של האירועים, רשימת האירועים, נשמר בצד, לא על אותו מחשב, שמטפל באותה טבלה. זאת אומרת שאם המחשב הזה יורד מהרשת, המערכת מזהה את זה באופן אוטומטי, הולכת ללוג של אותו מחשב, ואז מחלקת את העבודה למחשבים אחרים שנמצאים בקבוצה, שהם משחזרים את פעולת הכתיבה. זאת אומרת שהמידע שנמצא שם לא הולך לאיבוד, כי כל הזמן יש את המידע, ובמקביל יש את התיעוד של איזה פעולות נעשו בשביל לשמור את המידע הזה. ואז באופן אוטומטי, ללא מגע יד אדם, אפילו ללא לחיצת כפתור יכול להיות, כי גוגל נורא סודיים בדבר הזה, המידע הזה פשוט נשמר מחדש, העומס מחולק על מחשבים חדשים, זאת אומרת שלא צריך לחכות שיהיה מחשב חדש, אלא העומס מחולק על מחשבים חדשים שממונים על אזור הטבלאות האלה, והמידע הזה נרשם שמה, והמידע הזה חוזר לחיים. בהמשך למה שחנן אמר, אני אנסה להשלים את זה מהצד השני של המטבע, מה גוגל יודעת עליכם? אני אנסה להרכיב פסיפס של מה שגוגל יודעת עכשיו, וכדי לראות מה היא בעצם מרכזת עד היום. יודעת מה אתם מחפשים, בין אם אתם גולשים מזוהים בגוגל, בין אם אתם לא גולשים מזוהים בגוגל. גוגל יודעת מה רציתם לקנות ומה קניתם בעצם. יש להם גם מנוע של השוואת מחירים, חוץ מחיפוש רגיל של מוצרים במנוע חיפוש הרגיל, ויש את גוגל צ'קאוט, שזה בעצם המתחרה של גוגל לפייפל. זאת אומרת, גוגל יודעת לגבי כל בן אדם שישתמש בצ'קאוט, שזה בעצם מנגנון של תשלומים, היא יודעת לגבי כל בן אדם שם מלא, וכמובן שהיא יודעת גם לשייך אותו לפרופיל החיפוש של אותו בן אדם. זה מאגר מידע שהוא מאוד משמעותי מבחינתה. מי החברים והמכרים שלכם? גוגל יודעת את זה דרך ג'ימייל, אבל יודעת את זה גם באמצעים אחרים, גם דרך חיפושים רגילים שאתם מבצעים אולי. יש לכם כל מיני דרכים כדי להעיד לגוגל מי החברים שלכם. לאן אתם נוסעים באמצעות גוגל מפס? מה אתם כותבים? בין אם זה מסמכים ברשת שזה גוגל דוקס, בין אם זה ג'ימייל. ומה החדשות שמעניינות אתכם? בין אם זה דרך גוגל ניוס, שזה מנוע חיפוש של גוגל, בין אם זה חיפוש ישיר של חדשות דרך גוגל, או גוגל רידר, שזה קורא RSS של גוגל.
גוגל יודעת איפה אתם נמצאים. זה במקרה פליקר ויז'ן, אבל פליקר ויז'ן על מנוע גוגל, שגם מונדקס בתוך גוגל, משדר לנו בעצם על גבי מפות גוגל, בכל שנייה תמונה שמצולמת, ולא מצולמת אלא עולה לפליקר. המידע הבריאותי שלכם, דרך גוגל הרפט, זה שירות שעלה בשנה שעברה לרשת, מאגר רפואי של כל בן אדם ובן אדם. בשלב הזה זה כמובן רשות, זה לא חובה, גוגל לא אוספת מידע רפואי, לפחות היא לא מודע בזה. רק אם אתם פותחים שם תיק, אתם יכולים לנהל שם את הרשומות הרפואיות שלכם. בארצות הברית זה מאוד רלוונטי עם כל המערכת הבריאות שלהם והשיטה שלהם. בארץ זה כרגע פחות יסים, אבל עוד חזון למועד. גוגל יודעת באילו אתרים אתם מבקרים, גם לא דרך גוגל, שזה דרך הטולבר שלה, דרך הכרום, שזה הדפדפן החדש, ומה שציינו קודם, שזה הגוגל אנליטיקס. גם אם אתם לא מחוברים באותו זמן, סביר להניח שגוגל יודעת לעשות את הקישור בין גוגל אנליטיקס שמוטמע בצד השרת, לבין גולשים שמחוברים, והיא מזהה אותם עם פרופיל מסוים או דפוס של גולש שהיה קודם באתרים אחרים. היא יודעת לעשות את ההצלבה הזאת של הגולשים מצד השרת ומהצד של המבקרים. כמובן שהיא יודעת כל פרט שנכתב עליכם ברשת, במיוחד ברשתות חברתיות. רשתות חברתיות זה מצוין מבחינת גוגל, כל פרט שכתבתם עליכם, החברים שלכם, הכל גם בסופו של דבר מוצא את דרכו לגוגל. לא יפתיע מאוד אם גוגל כפרויקט סודי שלה מתחילה לאסוף פרופילים, ליצור פרופילים של כל משתמש ומשתמש, שכולל את כל המידע, את כל החיפושים שהוא ביצע אי פעם, את כל המוצרים שהוא התעניין בהם, מידע רפואי שהוא חיפש. זה לא יפתיע אם הם עושים את זה, הם לא יגלו שהם עושים את זה, אבל מן הסתם שזה ערך שיווקי עצום. אחת השאלות המעניינות היא, האם גוגל היא מונופול? זאת אומרת, שאלה שעולה על הפרק בכל מיני הקשרים. מונופול זה מילה מאוד רחבה, וכמובן שיש גם, יש כאן הרבה שווקים שאנחנו מתייחסים אליהם. כמה תשובות אפשריות לשאלה הזאת? בהקשר נרחב של מונופול באינטרנט, נניח מונופול בתחום החיפוש. גם בברושור של היום הזה התייחסו לגוגל בהקשר של עץ הדעת. זו טעות שהיא מאוד נפוצה, היא גם מאוד מובנת, אבל גוגל לא יודעת שום דבר. גוגל לא טועה וגוגל לא צודקת. המון פעמים שומעים את הביטוי גוגל אמר, אבל כתוב בגוגל. לא כתוב בגוגל שום דבר. גוגל היא לא עץ, היא לכל היותר השביל שמוליך על העץ. יכול שהוא שביל נוח, יכול שהוא שביל שבלעדיו לא היינו מגיעים על העץ, אבל היא עדיין השביל, היא לא העץ. וזה הבדלה שחייבים לעשות. האתרים עצמם הם אלה שמחברים את התכנים ומעלים אותם לרשת. הפורמטים נגישים לנו באתר אינטרנט, ב-RSS, באימייל. אנחנו מגיעים לתוכן בכל מיני דרכים, והחיפוש של התוכן הוא אמצעי אחד להגיע לתוכן, אבל ההפצה היא לא בצד של גוגל בכלל. גוגל לא מפרסמת תכנים. גוגל לא יכולה לשלוט במחירי השוק, אחד מהקריטריונים להגדרת מונופולים ברוב המדינות, בגלל שכמעט כל השירותים שלה חינם. זאת אומרת, ברגע שמוצר הוא חינם, אנשים חופשיים לבחור בו או לבחור במתחרים שלו, אין חסמי שוק. בהקשר של גוגל, חייבים לומר, הבחירה הנתונה. יש מנועי חיפוש אחרים. גוגל לא חוסמת משתמשים לבחור במנוע אחר בשום צורה שהיא. בתחום של מנועי חיפוש, גוגל שולטת בחלק גדול מהשוק. 64% בארצות הברית זה אחד מהמדינות שבהם האחוז הוא הכי נמוך. ברוב המדינות בישראל זה עומד על יותר, בפעם שעברה שהם דיברו על זה, הם דיברו על 80%. לדעתי מאז זה גדל, בגלל שהמתחרים הם לא מספיק, הם לא התחזקו בו נאמר כך, וגוגל רק התחזקה בישראל. היא חיזקה את מנוע החיפוש בעברית, הוסיפו לו יכולות מורפולוגיות שלא היו לה קודם, הוסיפו שירותים חדשים. אבל סביר להניח שהיום בישראל אנחנו כבר עומדים על 85%, יכול להיות שכבר הגענו ל-90%. גוגל שולטת ברוב שוק מודעות החיפוש, שזה ה-AdWords, זה המודעות המילים הקטנות שאנחנו רואים לצד תוצאות החיפוש, זה כ-70% היום בארצות הברית בלבד, במדינות אחרות יכול להיות שזה יותר מזה. גוגל מתפשטת לפרסום בעיתונים, למגזינים, ברדיו, בטלוויזיה, ועוד היד נטויה. גוגל מנסחת כללים בסגנון של מועדון קרב. אסור לעשות מעשים שגוגל לא אוהבת, מצד שני, גוגל לא תפרט מה היא לא אוהבת. אתם יכולים רק לנחש, זאת אומרת, יש כאן איזה רמה של עמימות של סודיות עסקית שהיא לא לחלוטין הגונה.
יכול להיות, ואפשר להגיד את זה לזכותה של גוגל, שהיא צודקת ב-100%, יכול להיות שהאינטרסים שלה באמת הגונים לחלוטין. אבל ברגע שלא יודעים, ברגע שיש כאן איזה בעיה של חברה שהיא פרטית לחלוטין, שהיא מבצעת פעולות מתוך איזה קריטריונים כללים שהיא לא מדברת עליהם, שהיא לא חושפת אותם ואף אחד לא יודע מה הם, וכשהחברה הזאת היא כל כך חזקה ברמה של מעצמת מידע עולמית, יש כאן בעיה, והבעיה הזאת רק תלך ותגדל.